עכשיו תצבו איתי כל הדרך לעשבים איתי. זה בדבור, הוא אומר. ויחסית אני מכירה את בית הספר הזה. אני לא יודעת איפה הוא. טוב, אני יודעת איפה הוא. חזים על העיר. אני אמרתי לבית השני. אני קצת יחי. זאת אומרת שאני מגיעה. אני פשוט אומרת לי. אני אחזר ככה. חזרתי לכם. סופים הכי מושלם בעולם. אין יותר מושלם מזה. אוקיי? הנה. טבחתי כאן עם התיק שלי. וזה טבחתי עם התיק שלי. ממשיך בדרך. איזה סופים! אני נמנמתי, נרתנתי, עשיתי שעון מעורר, תראו מה הקטע, קטע הכי מצחיק, עשיתי שעון מעורר, ל2 בצהריים, כמו עכשיו, אבל ככה, אני נרדמתי, בסביבות 1:30 כזה, נרדמתי, ושמעתי לשעון, שזבזב לי בשתיים. ואז הלכתי לטף. ראיתי שהשעון ב6 דקות מצפצף לי להתעורר. אני לא שמעתי אותו. ביוש, תגידו לי אם גם לכם זה קרה. ביוש.